כה אמר אדוני על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו על מכרם בכסף צדיק ואביון פעבור נעליים השואפים על עפר ארץ בראש דלים ודרך ענבים יתו ואיש ואביב ילכו אל הנערם, למען חלל את שם קודשי. ועל בגדים חבולים יטו, עצן כל מזבח, וילענושים ישתו בית אלוהיהם. ואנוכי, השמדתי את האמורים מפניהם, אשר כגובה ארזים גובהום. וחסון הוא כאלונים, ואשמיד פריו ממעל, ושרשיו מתחת. ואנוכי, העליתי אתכם מארץ מצרים, והולכתכם במדבר ארבעים שנה, לרשת את ארץ האמורים. ואקים מביניכם לנביאים, ומבחוריכם לכם לנזילים, האף אין זאת בני ישראל, נאום אדוני. ותשקו את הנזילים מיין, ועל הנביאים ציוויתם לאמר לו, תנבעו, הנה אנוכי מעיק תחתיכם, כאשר תעיק העגלה, המלאה לה. אמיר ועבד מנוס מקל וחזק לא יאמץ כוחו וגיבור לא ימלט נפשו. ותופס הקשת לא יעמוד וקל ברגליו לא ימלט ורוכב הסוס לא ימלט נפשו. ויעמיץ ליבו בגיבורים ארום ינוס ביום ההוא, נאום אדוני שמעו את הדבר הזה אשר דיבר אדוני עליכם בני ישראל, על כל המשפחם אשר העליתם מארץ מצרים לאמור רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילכו שיניים יחדיו בלתי אם נועדו, גר על יער וטרף אין לו, הייתן כפיר קולו ממעונתו בלתי אם לחד. התיפול ציפור על פח הארץ ומוקש אין לה. היעלה פח מן האדמה ולחוד לא ילכוד. אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. אם תהיה רע בעיר ואדוני לא עשה כי לא יעשה, אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו, הנביאים, אריה ישע אגמי לא יירם, אדוני אלוהים דיבר מי לא ינבא כה עלינו, אדוני צמא עוד שמו קדוש ישראל. כה אמר אדוני על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים השואפים על עפר ארץ בראש דלים ודרך ענבים יטו ואיש ואביו ילכו אל הנערה למען חלל את שם קודשי. ועל בגדים חבולים יתו אצל כל מזבח, ויעל אנושים ישנו בית אלוהיהם. ואנוכי השמטי את האמורים מפניהם, אשר כגובה רזים גובהם, וחסון הוא כאלונים, ואשמיד פריו ממעל ושר אשב מתחת. ואנוכי העליתי אתכם מארץ מצרים, והולכתכם במדבר ארבעים שנה לרשת, את ארץ האמורים. ואקים מבניכם לנביאים, ומבחוריכם לנזירים האף אין זאת. בני ישראל נאום אדוני, ותשקו את הנזירים יין. ועל הנביאים ציוויתם לאמור לא תנבאו הנה הם מעיק תחתיכם כאשר תעיק העגלה המלאה לה אמיר. ועבד מנוס מקל וחזק לא יאמץ כוחו וגיבור לא ימלט נפשו. ותופס הקשת לא יעמוד, וקל ברגליו לא ימלט, ורוכב הסוס לא ימלט נפשו, ואמיץ ליבו בגיבורים ארום ינוס ביום ההוא, נאום אדוני, שמעו את הדבר הזה. אשר דיבר אדוני עליכם בני ישראל, על כל המשפחם אשר העליתי מארץ מצרים לאמור. רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילך הוא שניים בלתי אם נועדו. הישעה גר יהיה ביער וטרף עין לו, הייתן כפיר קולו ממעונתו בלתי אם לחד התיפול סיפור על פח הארץ ומוקש אין לה היה לפח מן האדמה הבלחות. לא ילכוד, אם ייתקע שופר בעיר, בעם לא יחרדו, אם תהיה רעה בעיר, ואדוני לא עשה, כי לא יעשה, אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אריה שאג מי לא ינעם, אדוני אלוהים דיבר מי לא ינעם, כה עלינו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.